כל החינוך של הילד צריך להיות על פי הדרך הנשמה שלו, על פי שורש הנשמה שלו. כי כל ילד וילד, כמו שכל אחד יודע, לכל אחד יש כמה ילדים, אז הוא כל יודע שאף אחד לא דומה לשני. זה נשמות. נשמות שונות, שכל אחד יש לו תיקון אחר לגמרי. אין. אחד שמן, אחד רזה, אחד גבוה, אחד בינוני, אחד עצבני, אחד שמח, אחד קפדן, אחד סלחן, אחד אוהב את ג'לי, אחד שני אוהב או לא אוהב ג'לי. אין, לא, זה נשמות, לא, אי אפשר להבין. זה גלגולים בנשמות שכל אחד, הקדוש ברוך הוא הפקיד לה מתנות נפלאות כאלה של נשמות, שהנשמות האלה לכל אחד יש דרך למסלול בשאלה איך לעבור את העולם הזה. זה מה זה חנוך על פי השורש הנשמה שלו, איך שאת רואה מה שהוא מוביל. כי אם למשל הוא ילד טרפרמנט, אז את יכולה להשתמש בטרפרמנט שלו, לנקות את הבית ולהעלות לו את המוטיבציה ולהגיד לו, תראה איזה ילד חמוד שאתה, איך אתה עוזר, איך אתה מקסים. כל ילד שונה מהשני.